פארק המצפה התת-ימי הוא חלק בלתי נפרד ממפרץ אילת. הים הזה הוא חלק מאיתנו. כבר למעלה מ-20 שנה שאנו חוקרים, משקיעים ופועלים כדי לשמור על בעלי החיים בים, על השכנים שלנו. אחד הפרויקטים המרתקים שאנו עושים באהבה רבה הוא רבייה והשבת סוסוני הים למפרץ אילת. למרות שמו המעיד על עוצמה, סוסון הים הוא חיה עדינה מאוד שנמצאת בסכנת החדה. הוא השחיין האיטי ביותר בים, ורק בעזרת הסוואה מתמודד עם הסכנות המקיפות אותו. בימים הראשונים מבלים סוסוני הים הצעירים על פני המים בעודם עדינים וחלושים. בשלב זה של חייהם מרביתם נטרפים. אנו בפארק המצפה התת-ימי מודעים לרגישותם בשלב הצעיר, ומאחר וסוסוני הים בסכנת החדה במפרץ אילת, יצרנו פרויקט רבייה לגידול סוסוני ים צעירים באקווריום נפרד עד לגיל בו יהיו גדולים וחזקים כדי לרדת לצמחייה הימית. כך אנו מגדילים את סיכוייהם לשרוד. בתוך האקווריום אנחנו מטפלים בהם ומזינים אותם. כשהם מגיעים לגיל בו הם מצליחים לרדת לקרקעית, אנו מדמים להם סביבה ימית בעזרת צמחייה מהים, וכך מכינים אותם לסביבה הימית הטבעית. יום השחרור מגיע, וצוות צוללים של פארק המצפה התת-ימי נכנס למים עם צנצנות זכוכית, ובכל צנצנת עשרות סוסוני ים. בלב שמורת האלמוגים באילת, בעומק של כ-20 מטר, מאתר הצוות שטח צמחייה ימית אבותה, ושם משחררים הצוללים את סוסוני הים לים החופשי. הרגע הזה של שחרור סוסוני הים מספק תחושה של התרוממות נפש. עזרנו ליצור העדין הזה לשרוד והרחבנו את מעגל החיים.